אחת הדרכים השימושיות להציג וקטורים היא על ידי שימוש במערכת צירים. נסרטט מערכת צירים. לציר האופקי נקרא ציר ה-X, לציר האנכי נקרא ציר ה-Y. נבחר באופן שרירותי כיוון חיובי לציר X וכיוון חיובי לציר Y. הכיוון החיובי לציר X יהיה ימינה, והכיוון החיובי לציר Y יהיה כלפי מעלה. על גבי מערכת הצירים נסרטט שני וקטורים חשובים מאוד. נשתמש בווקטורים האלה במהלך כל הלימודים שלנו בקורס מכניקה. הווקטורים האלו אלו וקטורים שהגודל שלהם הוא בסך הכל 1, והם מקבילים לכיוון החיובי שבחרנו, 1 על ציר X ו-1 על ציר Y. זה הווקטור X כובע, כלומר וקטור יחידה בכיוון ציר X, והווקטור Y כובע, וקטור יחידה על גבי ציר Y, ובכיוון ציר Y החיובי. הווקטורים האלו הם וקטורים לכל דבר, ניתן היה לכתוב אותם על ידי X וחץ למעלה, אבל היות ואנחנו מדברים על וקטור מיוחד, נסמן אותו עם כובע, כלומר משולש, כן? כובע של פיזיקאים. כל וקטור נוכל להביע באמצעות X כובע ו-Y כובע ולהיעזר במערכת הצירים. נתחיל מהווקטור הפשוט, הווקטור A, שהאורך שלו הוא 7. את הווקטור A נוכל לכתוב כ-A שווה ל-7 X כובע. במידה ויש לנו וקטור אנכי, נניח וקטור B, שהגודל שלו הוא 6, B שווה ל-6 Y כובע. אם לעומת זאת הווקטור לא מכוון בכיוון החיובי, נניח שיש לנו וקטור שמכוון כלפי שמאלה, C, האורך שלו הוא 4, ה-C שווה למינוס 4 X כובע. כלומר, זה מסמן לנו שהגודל הוא 4, אבל הכיוון הוא הפוך מהכיוון שבחרנו את ציר ה-X החיובי, הפוך מהכיוון של X כובע. באותה מידה נעשה גם אם נקבל וקטור שמכוון כלפי מטה, המקדם שלו יהיה מינוס משהו עם Y כובע. לא כל הוקטורים הם כמובן וקטורים שמקבילים לציר X או מקבילים לציר Y. נסתכל על וקטור כללי, וקטור D. זהו הוקטור D. האורך שלו 10, והזווית 30 מעלות עם ציר ה-X או עם האופק. האם הוקטור D הוא וקטור על ציר X? האם הוקטור D הוא וקטור על ציר Y? התשובה היא על שניהם. יש לו חלק בציר X, כלומר יש לו איזושהי נטייה ימינה, וחלק על ציר Y, כלומר נטייה כלפי מעלה. אנחנו נאמר שלווקטור D יש רכיב בציר X ורכיב בציר Y. הרכיבים אלו ההיטלים, כלומר הצל שהווקטור מטיל על האופק, על ציר ה-X, או הצל שהווקטור מטיל על ציר ה-Y. נסרטט את ההיטלים. זהו ההיטל, הרכיב של D על ציר X, והוא נקרא DX, וזהו ההיטל של הווקטור על ציר Y, והוא נקרא DY. את DX ואת DY נוכל למצוא, אם נשים לב שאנחנו בעצם מדברים על משולש ישר זווית. DX לחלק ל-10 שווה לקוסינוס של 30, זה אומר ש-DX שווה ל-10 כפול קוסינוס 30 שווה ל-8.66, ו-DY חלקי 10 שווה לסינוס של 30. DY שווה ל-5. את הווקטור D נוכל לכתוב בצורה הבאה. D שווה ל-8.66X כובע, ועוד 5 Y כובע. נסביר את הכתיבה הזו. DX הוא בעצם וקטור. הגודל שלו הוא 8.66 והכיוון שלו ימינה. הווקטור DY גם הוא וקטור מכוון בציר Y שהגודל שלו 5. אם נחבר את שני הווקטורים האלו בחיבור הגרפי שלמדנו, בעצם לקחנו וקטור ראשון, הצמדנו לראש שלו וקטור שני, וקיבלנו בעצם שהווקטור D זה הווקטור השקול, הוא בעצם החיבור של DX ועוד DY. ולכן נוכל לכתוב את זה בעצם כחיבור של שני וקטורים.
8.66x כובע, ועוד 5y כובע. עכשיו אם נרצה למצוא את הגודל של הוקטור השקול, רגע, אנחנו הרי יודעים שהגודל של הוקטור השקול במקרה הזה הוא 10, אבל באופן כללי, אילו נתון לנו 8.66x כובע ועוד 5y כובע, ונרצה למצוא את הגודל של הוקטור d, נוכל להשתמש במשפט פיתגורס, היות ומדובר במשולש ישר זווית. הגודל של הוקטור d הוא 8.66 בריבוע ועוד 5 בריבוע שורש. באותה מידה את הזווית נוכל למצוא על ידי טנגנס. טנגנס אלפא ייתן לנו את הזווית בין הוקטור לבין האופק, שווה ל-5 לחלק ל-8.66, וכמובן הגודל של הוקטור הוא 10, ואלפא שווה ל-30 מעלות. נסכם. באופן כללי נוכל לכתוב כל וקטור על ידי שימוש ב-x כובע וב-y כובע. הוקטור הכללי A יוכל להיכתב כמקדם שנקרא לו AX כפול X כובע, ועוד מקדם שנקרא לו AY כפול Y כובע. AX זה ההיטל של הוקטור על ציר X, והוא מספר. AY הוא ההיטל של הוקטור על ציר Y, וגם הוא מספר. ההכפלה שלו בוקטור היחידה נותנת לו משמעות של כיוון, באותה מידה בציר X, באותה מידה בציר Y. גודל הוקטור, כלומר A בערך מוחלט, הוא שווה לשורש של AX בריבוע ועוד AY בריבוע, משפט פיתגורס. הזווית בין הוקטור A לבין הציר האופקי נמצא באמצעות טנגנס. טנגנס אלפא שווה ל-AY לחלק ל-AX. על ידי שימוש בכתיבה על ידי רכיבים, נוכל לחבר וקטורים, לחסר וקטורים, להכפיל וקטורים באופן מאוד מאוד פשוט.